קהל יקר, פאנל. הנה זה בא. מי זה? מי זה? מי זה? חבר'ה, הכל על הכיפק. כן. זה הפקה של רשעים. הקונסטרוקציה הזאת, כבדה, הצוואר מחזיק אותה, יחד עם הכתפיים, לא רואים, לא שומעים, זה דבר איום ונורא. אבל יש לך גם ביקורת נגד זה? לא, אבל נהניתי, נהניתי. לא, היית אדיר, היית אדיר. נהניתי, סוף סוף אחרי 50 שנה בטלוויזיה, התחלתי לעשות שטויות. שווה בדיקה, היית עושה עם התחפושת הזאת? אתם יודעים שאני שרתי שתי אוקטבות מעל הסולם שלי? נכון. עדיין לא שומעים, עדיין שומעים שזה אתה. הייתי צריך, אתה יודע, I of a tiger, משהו כזה. אבל רפי, אי אפשר לפספס את ההגשה שלך. אין אף אחד שמגיש שיר כמוך, מהסוג הזה. תשמע, יש לך חוטר. תדי, מותק, מה שלומך? לא התראינו שנים הרי. מתי אנחנו, מתי נפגשנו? ערוץ אחד. לא. בשלמה המלך. יפה, לפני 50 שנה. וואו, שלמה המלך ושלמה יסדלן. כן, שנינו היינו שומר א' ושומר ג', משהו כזה. מה, עם אילי גורליצקי? כן, עכשיו, את המותק הזאת, אני זוכר שהתחילה. אני הייתי הקרוס של מכבי תל אביב בגביע אירופה. היא הייתה כתבת... קווים, קווים. כשהייתה הולכת עם המיקרופון, אמרו לי, תגידי אם זה נכון, שהייתה נכנסת אליהם חופשי כשהם ערומים, לא ערומים, כן ערומים. הייתי נכנסת לכל מקום. בוודאי. אלה, לדעתי, החבר'ה האלה, כשאני שידרתי שידור חוקר לפני הרבה שנים, נכון. אמא לא הייתה מרשה להם לראות את זה, נכון? התלפניות כאן, נכון. הם היו מתים לראות את זה. נכון. הטלוויזיה של ישראל. 12